שאלה כללית ששואלים, מה עושים כשהקשיים והניסיונות יותר מהכוחות שלנו להכיל אותם, ואז מתחיל להתעורר כעס, הקפדה כלפי הקדוש ברוך הוא. כמעט זו השאלה הכללית של הדור, כמו שיש, שרבנו אמר תיקון הכללי, אז יש שאלה כללית של הדור. זה כמעט השאלה הכללית של הדור. למעשה צריך לדעת שלא משנה מה גרם למציאות המאוד מאוד קשה, לחוצה, הניסיון הוא לא לכעוס על הקדוש ברוך הוא. זה נקודת הניסיון. כי לפעמים אדם חושב שנקודות הניסיון שלו זה דברים אחרים. אולי במידות, אולי בתאוות, אולי בפרנסה. אבל כשיש מצבים כאלה, יש תיקון כזה, שכתוב מאוד, כתוב על זה בהרחבה בספרים הקדושים. התיקון הוא לא לכעוס על הקדוש ברוך הוא, גם כשההנהגה של הקדוש ברוך הוא כלפינו קשה. זה הניסיון, ועם זה צריך להתמודד. יירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.